בחצר מוזיאון וארכיב יהדות מרוקו לתרבות חיה במושב שדות מיכה בישראל, בנינו מיצג שכולל חומה, בית, 4 תנורים ופסל איש, אישה וילד, הכל מבוץ או חמר, לציין את תרומת יהדות מרוקו הכפרית לאכלוס הספר הישראלי וביצורה של ישראל. הצבנו סלע רחב מימדים מאחורי תנורי הבוץ. בנינו מסגרת עץ שבתוכה שילבנו צמיגים וחומרי בניין ממוחזרים, עטפנו אותם ברשת ברזל וכיסינו את התבנית בבוץ לייצר פסל איש, אישה וילד. שמים מים במערבל בטון, מוסיפים דלי מלט, דלי קש, חצי דלי זבל פרות או כבשים, 2 דליים של אדמה. לפני שמוסיפים כל מרכיב, מוודאים שהתערובת נוזלית מספיק לספוג את החומר שמוסיפים. לקראת הסוף מצמצמים את תוספת המים כדי שהתערובת תהיה סמיכה מספיק, משמע בוצית מספיק לשימוש. שופכים את התערובת הבוצית לתוך מריצה ושמים את הבוץ על תבנית הפסל בשכבות לפי הצורך במטרה לעצב את הצורה הרצויה. השתמשנו במלט בגלל שהאדמה שלנו אינה חרסית מספיק. במקום שיש אדמה חרסיתית אין צורך בתוספת מלט. המלט מחזק את הפסל, אם כי פיסול בבוץ מצריך תחזוקה לשמר את הצורה הרצויה. בואו לבקר במושב שדות מיכה לראות את העבודות שלנו.